אנחנו ממשיכים את הנושא שהתחלנו אותו שבוע שעבר. דיברנו קצת מעניינים שקשורים לנושא של זיכרון ושכחה, דברים שגורמים שכחה, ונמשיך הלאה. רבנו ארי כותב בשער הכוונות, אדם שלובש שני מלבושים. בחורף, בלילה הוא פשט את המעיל עם החליפה שלו, בבוקר הוא גם רוצה לעשות את העסקת חבילה, ללבוש את החליפה והמעיל ביחד. כותב רבנו ארי שהדבר הזה גורם לשכחה. והסיבה היא, רבנו ארי מסביר כך, ידוע שהחיצונים הם מנסים להיחס באדם. יהודי יש לו נשמה קדושה, כל ההנקה של החיצונים זה מהקדושה, בלי זה אין להם חיות, ולכן הם מנסים להידבק באדם כמה שיותר. מה שבעצם מגרש אותם מאיתנו זה המלבושים של האדם. לכל מלבוש יש אור מקיף, וזה בעצם מציל אותנו ברגע שהאדם לוקח שני מלבושים ולובש אותם ביחד. אומר רבנו הארי, הוא לא נותן לאור המקיף להיכנס בין הבגדים. אם אין אור מקיף, יש חיצונים. כשיש חיצונים יש שכחה, כי כל השכחה באה לנו מהחיצונים. זה מה שהוא מסביר שם. ולכן צריך להיזהר בדבר הזה, וזה גם קשור לימים האלו שאנחנו נמצאים בהם. ידוע שמאז שחרב בית המקדש, אז התורה, סודות התורה ניתנו לחיצוניים. כשהיה בית המקדש קיים, אדם שהיה לומד תורה, היה זוכר הכל, תודה. לא היה מושג כזה של שכחה. המושג הזה התחיל מאז שנחרב בית המקדש. וכל זה מחמת אותם החיצונים, ולכן אומר רבנו הארי שצריך להיזהר בנושא הזה. לפי זה כותב הגאון רבי חיים פלאג'י בספר רוח חיים, שאדם שלובש כובע, מגבעת, צריך להיזהר לא להניח את הכיפה בתוך המגבעת וללבוש, זה נקרא שאדם לובש שני מלבושים. למרות שזה לא מלבוש, זה לא חולצה או מכנסיים, אפילו אחרי גם הכיפה והכובע נקראים בשם מלבוש, ולכן גם בזה אומר הרב שצריך להיזהר. אז אם אדם גם לובש קסקט או כובע שמש, כל הדברים האלו צריך להיזהר לא לעשות את הדבר הזה. ראיתי מי שמאיר, מה רק בלבישה כבר נראה את זה. ראיתי מי שמאיר בחורף, אתה יש לך מגבעת, אתה שם על זה ניילון כדי להגן מהגשמים. מה תגיד עכשיו, זה שני מלבושים? אה? מה זה? בטל. אתה אומר כמו בשבת, בהוצאה, גם פה. יפה. הוא אומר יותר טוב. אומר, הניילון זה לא מלבוש. רבנו ארי, הלשון שלו, הלובש שני מלבושים. שקית ניילון זה מלבוש, לבד לא היית לובש אותו, כיוון שאין עליו שם של מלבוש, אין בעיה בדבר הזה. וממילא, עכשיו צריך לומר, זה לא מלבוש, אלא זה תפל כלפי הכובע, ולכן זה פשוט שאין חשש בדבר הזה. יש עוד נידון באחרונים לגבי ארדליים. בחורף, יש הרבה אנשים שלא רוצה שיכנס לו מים לנעליים, אז לובש את הנעליים הגדולות האלו. השאלה עכשיו, בלילה הוא חלץ נעליים את שניהם ביחד. בבוקר רוצה ללבוש את שניהם ביחד. האם מותר או אסור? מחלוקת גדולה באחרונים. והמסקנה של סבא בתשובה ביבי עומר חלק י' שזה מותר משני טעמים. טעם ראשון אומר, כל העניין של לבישת שני מלבושים שאמרנו זה גורם שכחה, זה מחמת שיש אור מקיף, כששתי הבגדים צמודים אין מקום לאור מקיף. המנעליים אין בהם אור מקיף, כי זה מלבוש טמא, במלבוש טמא אין אור מקיף, וממילא מותר ללבוש את שניהם ביחד. טעם שני אומר, שהנעליים זה לא נקרא בשם מלבוש. עוד פעם, אמרנו לשון רבנו ארי שני מלבושים. נעל זה לא מלבוש. בכל מקום חז"ל נקטו מלבושיו ומלבוש ומנעל. מנעל. זאת אומרת ששתי דברים נפרדים ומנעל זה לא בכלל מלבוש. ואם כן, אין שום בעיה בדבר הזה, אפשר להתיר. אלא מה? הוא כותב בשם היפה ללב, בנו של הרבי חיים פלאג'י, אומר, בגרביים זה לא כך. באדם שלובש בחורף, יש אנשים שמבוגרים בפרט, קר להם ברגליים, אז לובשים כמה זוגות גרביים. אומר שם צריך להיזהר לא ללבוש שניים ביחד, למרות ששם זה טרחה מרובה ללבוש אחד אחרי השני, צריך להיזהר בזה. למה? אומר, גרביים זה לא מלבוש טמא.
מה הראיה לזה? יבא מחלקי, מי שנגע בגרביים לא צריך איתו לידיים. אם כן, שם כן יש אור מקיף, ולכן צריך בזה להיזהר. יש מחלוקת, האם הדין הזה נאמר גם באדם שרוצה לפשוט שני מלבושים. יש מי שהחמיר בזה, יש ספר מנחת אהרון של רבי יעקב פרדו. הוא היה בדין רגוזה לפני 200 שנה, אחד מגדולי הפוסקים, והוא מחמיר. הוא אומר, כמו שרבנו ארי כתב לא ללבוש שני מלבושים, הוא הדין לגבי פשיטת שני מלבושים, גם זה אסור, כך גם כותב אדמור מקמרנה בספר שולחן הטהור. אבל דעת רוב האחרונים שמותר לפשוט שני מלבושים ביחד, אין בזה בעיה של שכחה, והסיבה היא פשוטה. בעניינים סגוליים אין לנו אלא מה שכתוב. אתה לא יכול מסברה לבוא ולהקיש ללמוד דבר מדבר. ואם כן, רבנו ארי כתב, בלבישה יש בעיה, והוא גם הסביר למה, מכיוון שיש לך אור מקיף, הוא לא נכנס. אבל כשאדם פושט שני מלבושים, מה שייך פה אור מקיף? כבר הוא פושט את זה מעליו, אז פה לא שייך את הטעם, וגם, זה לא כתוב, רבנו ארי כתב את זה רק בלבישה, משמע שבפשיטה אין בזה שום בעיה. כך פוסקים כמה מאחרונים, איזה ארוחות חיים, אפיקי מגינים, מביא אותם הרב יצחק ניסים בשו"ת יינתו, וכך זה היה פוסק להלכה ולמעשה ביביע עומר חלק י"א, כך גם דעתו של הגאון הרב אוירבך ועוד. דבר נוסף עומד הגמרא בהוראות י"ג, אדם שקורא כתב שעל קווי הקבר קשה ללימוד. אומר הפרי מגדים, דיינו שזה קשה לשכחה. אבל כותב רבנו ארי בשער המצוות, זה דווקא בכתיבה שהיא בולטת. אבל כתיבה שוקעת, חריטה, אין שום בעיה לקרוא. יש לרב חיים קניבסקי ספר הזיכרון, כבר הזכרנו אותו בשיעורים הקודמים, ושם הוא מסתפק מה הדין בכתב שהוא לא בולט ולא שוקע. יש הרבה מאוד כברות היום שהכתב הוא כזה, אתה נוגע בכתב, הוא לא בולט והוא לא שוקע. בדרך כלל זה חריטה שממלאים את זה בדיו, יפה מאוד. התוצאה הסופית, לא מעניין אותי מה היה. עכשיו מעניין אותי מה ההווה. אני מסתכל, אני מעביר את האצבע. אם זה בולט, אל תקרא. אם זה לא בולט, אבל זה גם לא שוקע. מה הדין פה? מצד אחד רבנו ארי כתב שהבעיה היא בבולט. משמע אבל שוקע, לא בולט ולא שוקע אין בעיה. אבל מצד שני הוא כתב שבשוקע אין בעיה. משמע אבל לא שוקע ולא בולט. בקיצור, אני תופס את תחילת דברי רבנו ארי, או הסוף, אומר רב חיים וצריך עיון. לפי זה הסתבכנו קשות, מכיוון שהיום רוב המצבות של אנשים שומרי תורה ומצוות, זה כתב כזה שהוא באמת לא בולט ולא שוקע. אז מה עושים? אז אחר כך מצאתי בספר שמירת הגוף והנפש, הוא מביא שולחן ערוך, קיצור שולחן ערוך גלצפריד, שהוא כותב לידיעה שכל הבעיה זה כתב בולט. משמע, לא בולט ולא שוקע, אין בעיה. זאת אומרת, הוא תפס את תחילת דברי רבנו ארי, וצריך לומר שמה שרבנו ארי כתב, שבשוקע אין בעיה, לא הכוונה להפוק אם זה לא שוקע, הכוונה להפוק בולט. בולט זה הבעיה, אבל שוקע אין בעיה, והוא הדין. אם זה לא בולט ולא שוקע, גם בזה אין לנו בעיה. זה מה שאנחנו צריכים לומר, לפי ליישב את מנהג העולם, ולכן בחיי גוונה, אין בעיה בדבר. יש גם נידון נוסף של רב חיים קניבסקי שיהיה בריא, הוא חוקר מה זה קורא כתב שעל גבי הקבר. אני עכשיו עומד וקורא בעיניים, אני לא מוציא בפה. האם גם זה בכלל קריאה או לא? והמסקנה של הרב שגם זה בכלל קריאה וצריך להיזהר בדבר הזה. והוא מביא שלושה ראיות שכשחזל, מצינו, שחזל נקטו לשון קריאה, גם על קריאה בעיניים. מקום ראשון, המשנה בשבת אומרת, לא יקרא לאור הנר. שולחן ערוך ברש עיני סעיף א' כתוב, אפילו שהוא לא מציב בפיו אסור. נכון ששם הטעם שמייתה, שזה פה לא שייך את הטעם, אבל אנחנו לא מביאים ראיה מהנושא, אנחנו מביאים ראיה רק, מצינו בלשון חזל, שקריאה זה גם על קריאה בעיניים. ראיה שנייה אומר לגבי תשעה באב. בגמרא כתוב שאסור לקרות בתורה, ובשולחן ערוך בתו קנ"ד סעיף ג' כתוב שגם על ידי ערעור אסור. אתה רואה שגם קריאה בערעור זה גם נקרא קריאה. ראיה שלישית בפרק חלק סנהדרין כתוב שם במשנה, הקורא בספרים החיצוניים, דיינו ספרי כפירה, אין לו חלק לעולם הבא. אומר הרמב״ם, אפילו בערעור אסור, משמע שקריאה
זה גם בהירות. לכן מסיק הרב שצריך להיזהר, אם אתה הולך בית קברות, בדרך כלל, זה ההבדל, אתה נכון, זה אחד ההבדלים בין הקברות של אנשים ששומרי תורה ומצוות, לאינם שומרי תורה ומצוות. אתה מזהה את זה מרחוק כבר. בבית קברות של אנשים שלא שומרי תורה ומצוות, אתה רואה שם כל מיני צורות של מצבות, זה בצורת לב, או בצורת גיטרה, וזה למעלה, והוא למטה, וזה זוגי, כל מיני צורות משונות. דרך אגב, סבא כותב על זה שאסור לעשות קבר שהוא מפואר. לא להשקיע, לא גרנית פורצילן ולא שום דבר. אדם שעושה את זה, זה נראה כאילו הוא כופר בתחיית המתים. אם הוא היה מאמין שעוד היום יהיה תחיית המתים, אולי היה משקיע 100-200 אלף שקל על קבר. נכון שזה אמא שלו וזה אבא שלו וזה אשתו, נכון? אבל אנחנו מאמינים, בני מאמינים. לכן סבא כותב, תעשה קבר הכי פשוט שיש. אז זה לצערנו הרב, זה אחד ההבדלים בין החילונים לבין החלקות ששומרי שבת. מה? אין שום בעיה, אבל הם עושים לך את זה זוגי, כן, הם מפואר, בגרנית פורצילן, וגדול, ועם תמונות גם, וכל מיני שטויות. זה לא טוב. זה דבר ראשון. דבר שני, ההבדל הוא בכתב. אצלם, בדרך כלל הכתב הוא בולט. ולכן שם, כשאתה הולך, אתה צריך לעשות שמירת העיניים, ולא לקרוא אפילו בעיניים. עוד אומרת הגמרא באוריות, אדם שמסתכל בפני המת, גם כן קשה ללימוד, אומר פרק מגדים, דיינו שזה גם כן גורם לשכחת הלימוד. יש במדרש חופת אליהו, שם כתוב, אדם שמסתכל בפני המת, עיניו כהות בר מינן. אז כמובן שהיום יש את העניין של זיהוי. בשביל לזהות את המת זה ודאי שאפשר להסתכל, זה לצורך. אין ברירה, זה ודאי שזה מותר. באסון מירון האחרון, השם ישמור ויציל, שם היה טעות בזיהוי של אחד הגופות, נתנו למשפחה גופה ששייכת למישהו אחר. באמצע הדרך החזירו אותם. אז מה, אתה יכול, יש לך שליטה על דבר כזה? זה ודאי, אין מה לעשות, חייבים זיהוי, והזיהוי הוא פעמיים גם, זה ודאי שעל זה לא דיברו. אבל סתם, יש אנשים שהשם ישמור, כשקורה אסון, אז הם מאבדים את המוח שלהם, והוא רוצה להסתכל, הוא רוצה לתת נשיקה. אז יש אנשים שאם לא תיתן לו את זה, אז הוא אחר כך לא יסלח לעצמו כל החיים, והוא יקפיד עליך ויהיה בלגן. אז זה, אין, צריך לדעת, אין איסור בדבר הזה. אתה רוצה להסתכל בפני המת? תסתכל. אמרנו כבר שכל העניינים שגורמים לשכחה, מי שעובר עליהם לא עושה איסור. כך סבא כותב ביביע עומר, רק מי שמסיר דברי תורה מליבו בכוונה, זה איסור, אבל פה שהוא לא עושה את זה על מנת להסיר דברי תורה מליבו, אין איסור בדבר. אז לכן, במקרה כזה שהבן אדם הזה איבד את המוח שלו באותו שעה, אז זה, אם זה כך, אבל בן תורה, אדם שיודע הלכה, זה צריך להיזהר בעניין הזה, לא לעשות את הדבר הזה. טוב, יש בספר מרומי שדה של הנציב, הוא כותב שכל הבעיה היא בהתבוננות, אבל הסתכלות בעלמה מותר. לפי זה מיושב דברי הגמרא במועד קטן בדף כף זין. הגמרא שם מספרת שבהתחלה בלוויות היו מגלים פני המת. מה שהיה קורה זה שאת העשירים היו מגלים את פניהם, והעניים, כיוון שהיו מתים ברעב, אז היו מכסים אותם, ואז נמצא שהעניים היו מתביישים, לכן תקנו לחסות פני כולם. אומר המאירי, מה העניין שהיו מגלים פני המת? אומר, כדי להרבות את ההספד, שיגידו, וי, לאי שופרד, בלה באפרה. זאת אומרת שהם היו מסתכלים. תשאל איך היו מסתכלים, אלא למדנו שזה גורם שכחה. מכאן מוכח, כדברי הנציב, כל הבעיה היא בהתבוננות. אבל בהסתכלות, ראייה באלמה, אין בעיה בדבר. כך כותבים עוד כמה מאחרונים, ולכן אפשר להקל בזה. יש גם דבר נוסף שכותבים מאחרונים. אדם שרוצה להסתכל בתמונה של אדם שמת, בחיי גבנה אין שום בעיה בדבר הזה. כל מה שאמרו חז"ל, כל העזרה היא במסתכל בפני המת ממש חי, אבל בתמונה אין בעיה בדבר הזה, כמו שאמרנו מקודם, שבעניינים סגוליים אין לנו אלא מה שכתבו חכמים. תמונה שהיה מת, תמונה שהיה מת, כן, תמונה שצילמו בן אדם אחרי פטירתו. יש אפילו חכמים גדולים שצילמו אותם אחרי פטירתם.
כן, יש ספר, שלמי תודה, רבי שלמה דנה, היה אחד מגדולי חכמי טוניס לפני 200 שנה. זה ספר עיוני עמוק עמוק מאמצענו. אתה, כשאתה לומד את הסוגיה של הגמרא, אתה צריך ללמוד. גמרא ראשית תוספות, מהר שאמר המשיף, רק אז אתה יכול לפתוח את הספר שלו, וגם אז הלוואי שתזכה להבין, אתה צריך לקרוא כמה פעמים בשביל להבין מה הוא אומר. עכשיו ככה, הוא כנראה שהחכם נזהר לא להצטלם כל ימיו, אולי חשש לא תעשו לכם פסל כל תמונה, כמו שאומר הבן איש חי, או שלא יודע שהיה תמונות ונאבד. תמונה היחידה שיש ממנו זה בתחילת הספר שלו, תמונה אחרי פטירתו, אתה רואה את התמונה שלו עם עיניים עצומות. כן, ויש עוד כמה חכמים כאלו שצילמו אותם אחרי פטירתם. הכל פנים, להסתכל בתמונה הזאת, כמו שאמרנו, אין איסור בדבר הזה, זה לא גורם שכחה. רבי שלמה דנה. דנה. עוד כותב לחדש הקף החיים. אדם שאוכל בכלים שבורים, יהיה לו שכחה. והסיבה היא, כיוון שכלי שנשבר, החיצונים שולטים עליו. כל דבר שהוא שלם, אז אין להם כוח שליטה, אבל אחרי שנשבר, יש להם כוח שליטה על זה. ולכן, אומר, ברגע שאמרנו שהשכחה באה מהם, אז אם אוכל בכלים האלו, אותו אדם יהיה לו שכחה. מה שמעניין, כל העולם יודע את זה ונזהרים בזה, ואין לזה מקור בקדמונים. הראשון שכתב את זה, זה הרב כף החיים סופר. הוא כתב את זה. כף החיים סופר. הוא המקור לזה. לפני זה אף אחד לא כתב את זה. כן. אבל זה דבר שהוא מסתבר. זאת אומרת, מאיפה הוא למד את זה? לפי הכלל שכתב רבנו הארי, שהשכחה נגרמת מהקליפות, וכלי שבור זה ניתן לקליפות, אז אתה עושה אחד ועוד אחד, ואומר הרב, זה גורם שכחה. פשוט שהוא עדין לגבי כלי שתייה. אדם ששותה בקוס שהיא שבורה גם כן, זה צריך להיזהר בזה, זה גורם לשכחה. את אותו הטעם שיש באכילה גם יש בשתייה. אלא מה, ראיתי שכמה מחכמי דורנו העירו שכל זה דווקא בכלי שנשבר לגמרי. אבל אם יש לך כלי שנסדק, או מצוי שבקוסות שהם נופלים, השפה שלהם קצת נשברת. בחיי גוונה זה לא נקרא כלי שבור. כוס שהשפה שלו קצת שבורה, הכוס הזה זה כוס שלמה. אפשר עדיין לשתות בו, ראוי לשימוש. זה לא נקרא שבור לעניין זה. מה שהתכוון הקף החיים, כלי שבור, פירושו שנשבר ממש. נשבר חתיכה גדולה, חתיכה ראויה להתכבד, שכבר זה אין עליו שם של כלי, אז תגיד, אני יודע, החיצונים מתלבשים וכו'. אבל אם נשבר מעט או נהיה סדק, בחיי גוונה זה לא נקרא שבור, ולכן בזה אפשר להשתמש. זה שניים כותבים את זה, שוט ברכת יהודה של רב יהודה ברכה, ובספר זכר עשה. מה אמר מוצפי? אמרנו שכל סדק מטוס, כן? כל סדק, לא לגן, כן. ככה הוא אמר? אז הוא החמיר בזה. מעניין. צלחות, כן. זה מצוי גם בכוסות, גם וגם. טוב, זה מעניין מה שאמר מוצפי, אבל שוב פעם, זה פה מחלוקת בסברה, זה לא... מעניין אם יש לו לרב מוצפי ראייה לזה, מדברי המקובלים. כן, הוא הרבה מתעסק בענייני קבלה, שזה הוא כן, הדעה שלו חשובה לנו. טוב, זה מעניין. הכל פנים, הרב מוצפי אומר שגם בכלי סדוק או שבור מעט, זה גם כן נקרא שבור, זה גורם שכחה. הרבה ציון מוצפי. טוב, זה מעניין מה שאתה אומר. הכל פנים, זה צריך להיזהר בכל העניינים האלו, שחס ושלום לא נאבד את הלימוד שלנו. טוב, עד כאן ענייני שכחה. עכשיו ענייני זיכרון. אומרת הגמרא בהוראיות, אדם שעבר על אחד מהדברים האלו, אין כמעט אדם שלא עבר על הדברים האלו, גרם לעצמו שכחה, שהוא רוצה להחזיר את הלימוד שלו. יש תקנה, יש אפשרות. מה שמפורסם זה, הגמרא שמביאה כמה וכמה עצות, אני לא אביא פה את הכל, כי יש דברים שהם לא מצויים. נביא רק את הדברים המצויים. יש את הדבר המפורסם זה שמן. מי ששותה שמן, מעט שמן, הרבה שמן, ברכות למדי כתוב שזה מזיק, מעט שמן, מחזיר את הלימוד, מה שהאב משכח, הבן מחזיר, זה ידוע. אבל לומד הגמרא עוד כמה דברים. שיוכל ביצה צלויה קצת, שעדיין היא רכה, זאת אומרת, תעשה ביצה, אבל לא לשלוק אותה עד הסוף, שלא תהיה ביצה קשה, אלא תהיה ביצה רכה,
ותאכל אותה בלי מלח. דבר נוסף, עומד הגמרא, מה? ביצה צלויה. מה? הלשון של הגמרא ביצה צלויה, מה אומר? מה זה? כן, סגולה לזיכרון, אמרנו, זה מחזיר את הלימוד. על זה אני מדבר. אשריכם. לא, אין מלח. בלי מלח. זה הסגולה. תאכל אחר כך ביצה עם מלח. הלאה. רגע, הרב אומר שזה ביצה צלויה ולא מבושלת? מבושלת לא? רק צלוי? טוב, מסתבר ככה, כתוב ביצה צלויה, לא מבושלת. צלוי ב... צלוי על האש. בלי מים, לא מבושל. צלוי. לא במים. במים זה מבושל. צלוי פירושו על גחלים. כן, על האש. מה, זה מה כתוב? מה? על המחה? בסדר. העיקר בלי מים. מה? לא העדים מבשלים את זה, החום מבשל אותו. העיקר שלא יהיה מבושל. נו, מבושלת, בגמרא כתוב צלויה. בסדר. מגולגלת זה מבושל. זה מבושל, לא, מגולגלת זה מבושל. פה זה לא כתוב מגולגלת, כתוב צלויה שבלי מלח. צלויה שהיא רכה בלי מלח. טוב. הכל יהיה רך. טוב, אבל... בסדר. בגמרא כתוב צלויה, אני לא יודע. לא יודע. הלאה. דבר שני, הרגיל ביין ובסמים. זה גם כן סגולה לזיכרון. יש בספר יפה לעיניים. זה, חיבר את זה, בעל היפה ללב. בנו של רבי חיים פלאג'י, הוא כותב, מה שהגמרא אומרת, הרגיל ביין ובסמים, זה סגולה לזיכרון, הכוונה, שניהם ביחד, זאת אומרת, בתוך היין, תערב בסמים. לא הכוונה יין או בסמים, אלא יין ובסמים, את שניהם לערב ביחד, זה סגולה לזיכרון. בסדר? בדרך כלל היום, בעיינות שמוכרים בחנויות, מערבים שם בסמים. יש כל מיני אבקות של פרחים למיניהם, כדי להמתיק, לתת טעם טוב ליין, אז מערבים שמה. אז מי שרגיל בעיינות האלו, זה גם כן סגולה לזיכרון. דבר נוסף עומד הגמרא, הטובל אצבעו במלח ואוכל. מחלוקת בגמרא, האם זה הכוונה אצבע אחת או שתיים, אבל הכל פנים זה הסגולה. עכשיו כך, יש בשולחן ערוך, בסימן קע"ט סעיף ו' בהלכות סעודה, שם מרן מביא להלכה את שיבולי הלקט, שהוא כותב כך: האוכל מלח אחר אכילתו לא יאכל בגודל, כי זה קשה לקבור בנים בר מינה, ולא בזרת, זה קשה לעניות, ולא באצבע, זה קשה שיוצאו על האדם הזה שם רע. מזה מדייק רב חיים קניבסקי, מה שהגמרא אומרת, הטובל אצבעו במלח ואוכל, כוונה לשתי האצבעות האמצעיות, או אמה או קמיצה, או שתיהם ביחד, או אחד מהם, זה הסגולה לזיכרון. אבל בשאר האצבעות, בגודל, אמה, באצבע וזרת, צריך להיזהר שלא לעשות את זה. דבר נוסף, מה? עם האצבע להטביל במלח ולאכול. מפוזר, לא מפוזר, לא כתוב. מלח, גם מלח מפוזר זה מלח. בסדר? מישהו אמר שאסור? לא הבנתי מה אתה רוצה. בסוף האכילה, תעשה, תטביל, תיקח מלח, תטביל שתי האצבעות שלך ותאכל לבריאות, רק לא תיזהר שלא יהיה לך לחץ דם. בסדר? זהו. לפזר מלח, תפזר כמה שאתה רוצה, זה לא קשור. טוב, רק לא בשבת. הלאה, דבר נוסף, עומד הגמרא, השותה מים של שיעורי עיסה, דיינו, בלישה של הבצק. המים שנשארו מזה, תשתה את זה, זה סגולה לזיכרון. טוב. השם מזכה אותנו, שנזכה לזכור את כמו שאנחנו לומדים. אנחנו ממשיכים הלאה את הדברים של מרן השולחן ערוך, סעיף ד'. מה?
אמרתי, זה עצות שלא מצויות. אתה תלך עכשיו לנחתום, תלך תעשה... הבאתי את הדברים שהם מצויים. בסדר? הלאה. סעיף ד' כותב מרן ינעול מנעל ימין תחילה ולא יקשרנו ואחר כך ינעול של שמאל ויקשרנו ויחזור ויקשור של ימין. אגב, במנעלים שלנו שאין להם קשירה ינעול של ימין תחילה. המקור של הדין בגמרא בשבת בדף סמך א', שם הגמרא שואלת, לכאורה יש לנו סתירה בתורה. מצד אחד אנחנו יודעים שבכל מקום התורה נתנה חשיבות לצד ימין, אם זה לגבי הזעות של כהנים, אוזן, יד ורגל ימנית מתחילים, או חליצה היא חולצת את המנעל ימין של היבם. מצד שני, מצינו שהתורה החשיבה גם צד שמאל. אתה קושר קשר של תפילין על צד שמאל. אז מה חשוב, ימין או שמאל? ולכן יש מחלוקת שם בגמרא לגבי אדם שלובש את המנעלים שלו, מה ילבש קודם, ימין או שמאל? מחלוקת. בר נחמן בר יצחק אומר, יראה שמיים, יצא דשן, מה יעשה? ילבש קודם כל ימין ואחר כך שמאל. בקשירה... יקשור קודם כל שמאל ואחרי זה ימין. למה? אומרים התוספות פשוט. כל העניין שמצינו בתורה שנתנה חשיבות לשמאל זה רק בקשירה. השמה בקשירות אני נותן חשיבות קודם שמאל ואחרי זה ימין. אבל לגבי כל שאר הדברים תמיד ימין השם רוממה. חליצה זה ברגל ימין. לא רגל שמאל. זה גמרא מפורשת וכך מרן פוסק בשולחן ערוך. זה פשוט. רגע, זה סעיף הבא. לאט לאט. הלאה. יש לבוש ורבי עקיבא איגר, הם כותבים טעם נוסף, שזה טעם מעניין. יש גמרא בחולין בדף פחת, אומרת הגמרא מרבה, בשכר שאמר אברהם אבינו עם איכות והצרוך נעל, זכו בניו לשתי מצוות, לחוט של תחלת ורצועה של תפילין. מה הביור של הגמרא? בפרשת לך לך, יש לנו שם את הסיפור של מלחמת המלכים, כולכם מכירים את זה. ארבעה מלכים נלחמו בחמישה מלכים וניצחו אותם אחרי שהיו מרדו בהם כמה שנים, בסוף ניצחו אותם. ומלחמה של פעם זה לא כמו מדינת ישראל, נלחמים, כובשים, אחרי שכבשו את הר הבית, ניגשים למופתי ונותנים לו את המפתחות, בכבוד, זה שלך. מלחמה זה מלחמה עד הסוף, כובשים, לוקחים את כל האנשים בשבי לעבדים ואת כל הרכוש מחרימים, חוזרים הביתה ברכוש גדול. אחד מהמלכים שנוצחו היה ברע מלך סדום, בנט מלך סדום. בקיצור, אז כל הרכוש וכל הזה של אנשי סדום לקחו, אחד מהם מגר שם מעלות. אברהם אבינו שומע שבן אחיו נשבע, אז הוא הלך להציל אותו, נלחם בכל ארבעת המלכים, ניצח אותם, שחרר את לוט. אחר כך בא אליו מלך סדום, אמר לו בוא נעשה הסכם, אתה תביא לי את כל האנשים ואת כל הרכוש של סדום תיקח לך. אומר לו אברהם אבינו, הרימותי ידי אל השם כל עליון קודמי שמיים וארץ. נשבע בשם השם שהוא לא ייגע בשום דבר מהרכוש, עם איחוד והצרוך נעל ועם יקח מכל אשר לך. לא רוצה שום דבר מהרכוש. למה אומרים חז"ל? מכיוון שאברהם אבינו פחד ליהנות מהגזל. ובשכר זאת שאברהם אבינו אמר את הדבר הזה, זכו בניו לשתי מצוות, כנגד מה שהוא אמר עם חוט, זכו לחוט של תחלת בציצית, וכנגד מה שאמר ועד צרוך נעל, שזה רצועה של נעל, זכו לרצועה שקושרים בה את התפילין. עד כאן דברי הגמרא. לפי זה אומרים הלבוש ורבי עקיבא איגר, דבר יפה. כל מה שזכינו לקשירה של התפילין בצד שמאל, זה למה? כי אברהם אבינו אמר צרוך נעל. עכשיו תבין טוב מה הקשר, שאמרו חז"ל, כיוון שקושרים את התפילין בצד שמאל, אז גם את החוט של הנעל תקשור תחילת צד שמאל, כי שניהם קשורים אחד לשני, אחד הוליד את השני, ולכן אנחנו מקפידים בקשירה של הנעליים, קודם שמאל, ולאחר מכן ימין. שנייה, יותר, נגיע לזה בהמשך, לאט לאט. הנפקה מינה היא גם לגבי אדם, לגבי אישה. אישה לא מניחה תפילין. אז עכשיו כאן שהיא לא קושרת, לכאורה הסברה הפשוטה היא שהיא תקשור קודם כל ימין. לגביה לא שייך את העניין הזה, ובאמת שכך פוסקים חלק מהאחרונים, אם זה הגאון רבי צבי פסח פרנק בספר שעשועי צבי, וגם הגאון הרב וירבך, אבל זה לא מוסכם. בשו"ת רבבות אפרים הוא מביא שם שדעת הגאון בעל שו"ת דבר יהושע, רבי יהושע ארנברג, הוא אומר, סברה יפה, לחייב את האישה, דווקא שמאל כמו הגברים. למה? אומר, מה שאמרו חז"ל,
שאנחנו לומדים קשירת נעל מקשירת תפילין, לא הכוונה, אתה קושר את התפילין על צד שמאל, אז אתה תקשור נעל שמאל, לא זה הכוונה, אלא זה מושג כללי. מצינו בתורה שלעניין קשירה, התורה החשיבה צד שמאל, אומרים אלא, אני לומד מפה מושג, שכל דבר שהוא קשור לקשירות, אני מחשיב צד שמאל. אז זה לא משנה עכשיו, זה אישה, זה גבר, זה יתר, אני למדתי מושג כללי, שקשירה צריכה להיות בצד שמאל. לכן אומר הרב פשוט, שאישה צריכה לקשור קודם כל שמאל, ואחרי זה ימין, ואין הבדל בין גבר לאישה. שנייה, רגע, רגע, רגע. יש בהלכה ברורה, הרב דוד, הוא מביא שם גם עוד ראיה, מדין קינוח. אנחנו יודעים שאדם שמקנח אחרי עשיית צרכיו, אז אם הוא מקנח ביד בלי נייר, צריך להיזהר לא לקנח ביד ימין, כיוון שהיד ימין קושרת, יש כמה טעמים, אחד מהטעמים שיד ימין קושרת התפילין על יד שמאל, יד שמשתמש בה לקודש לא ישתמש לחולין. מה הדין עכשיו באישה שלא מניחה תפילין? אומר היעבץ, גם היא תצריכה להיזהר לא לקנח ביד ימין. למה? יש גמרא בבחורות, בדף למד, גמרא ידועה, מעשה באישה אחת שהייתה נשואה לתלמיד חכם, והייתה קושרת לו את התפילין על ידו, כנראה שהוא היה נכה, לא יכל לקשור, אז היא הייתה קושרת לו, אחרי זה ניסית לה מארץ, הייתה קושרת לו קשרי מוחס וכו'. אומר הרב, אז אתה רואה שגם אישה שייך שהיא תקשור תפילין לבעלה, אז היא שייכת בזה בפוטנציאל, נכון שהיא בפועל, הנשים שלנו זה לא נשות הקוטש שמנחות תפילין, אבל כמה שיש איזושהי מציאות שאי פעם היא תקשור תפילין למישהו, לכן גם האישה שייכת בזה, וגם היא צריכה להיזהר לו לקנח ביד ימין. אז כן, לפי זה, אישה שייכת בעניין של קשירת תפילין, אז הוא הדין גם לנידון דידן, תקשור קודם כל שמאל, כמו תפילין, ולאחר מכן צד ימין. מה? זה עוד טעם. יש כמה טעמים אמרנו. לפי הטעם הזה, יצא שבאישה. אז אם כן, אותו דבר בנושא שלנו. מה אתה רוצה? ברוך אתה אדוני, אלינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. רוב העולם שמאל, בסדר? נו. יפיה, על מה אתה מדבר? על יתר? למה אומרים מה הצד שמאל? כי זה ידקה, נו. ידך, ידקה. נו. נו. אבל שוב פעם אמרנו זה מושג כללי. זה לא שאני אומר, אתה מניח על צד שמאל, אז אתה תקשור את הנעל שמאל. לא, זה לא עובד ככה. אלא מצינו בתורה שבקשירה התורה החשיבה צד שמאל, אצל רוב העולם, נכון? התורה אמרה יד קאה, ואצל רוב העולם זה יד שמאל, אז מטבן לומד מושג. עכשיו, לגבי יתר, נראה את זה בהמשך, שיש טעם נוסף לומר, שגם יתר צריך לקשור קודם כל יתר יד, קודם כל שמאל, ואנחנו נדבר על זה בהמשך. טוב, כמובן, על העולם אני מדבר. האחרונים כותבים לגבי ילד קטן. ילד קטן, אפילו שהוא עדיין לא מניח תפילין, גם הוא צריך להיזהר בזה, לחנך אותו. קודם כל, לקשור שמאל, ואחרי זה ימין. למה? מכיוון שגם הילד הקטן הזה, לעתיד, הוא יניח תפילין, הוא יקשור על צד שמאל, ולכן מעכשיו צריך לחנך אותו בדבר הזה. מה? רגע. יש דבר נוסף, שכותב אותו המלבים. יש לו ספר, ארצות החיים, ספר על השולחן ערוך, והוא כותב שם כך. המלבים, כן, רבי מאיר לבוש בן מיכל, היה לפני 200 שנה. אז הוא אומר, אתה קמת בבוקר, עכשיו, כשאתה קם בבוקר ויש לך ילדים קטנים בבית, אז לפעמים יש גם הפתעות. אתה מחפש את הנעליים, או שאין בכלל, או שיש רק אחד. יפה. איזה נעל השאירו לך? שמאל. אין נעל ימין. אני עכשיו צריך ללבוש קודם כל ימין, ואחרי זה שמאל. יש לי עכשיו רק שמאל. עכשיו צריך לעשות חיפושים בכל הבית. איפה הנעל? אז מה, הוא ילך יחף? אז הוא רוצה לפחות שיהיה לו נעל אחד, חצי תרופה. ילבש או לא ילבש? לכאורה היה אפשר לומר שכאן אין בעיה ללבוש קודם כל את שמאל. למה? אין לו את הנעל השנייה. מי שיש לו שתיים, צריך להקדים ימין לשמאל. אבל כשיש לו רק אחד, אז ידבש אחד. אומר הרב לא. תלך יחף, תמצא את הנעל ימין, ואז תלבש ימין ואחרי זה שמאל. ואם לבשת רק את שמאל, עקרת את הגנת חזק. ככה אומר הרב. או אומר אז נדברו, מדייק מזה, למרות שכשהוא לובש את נעל שמאל, בדעתו שכשהוא ימצא את ימין, הוא יחלוץ את שמאל.
ויקיים דברי חז"ל ילבש ימין אחרי זה שמאל, אפילו אחרי זה אסור, זה נקרא עוקר תקנת חז"ל. עד כדי כך. כן, אבל הנפקא מינה תהיה, אומר הרב, בדיעבד אם עשה את זה, לבא שמאל, אומר, מצאת נעל ימין, תחלוץ את שמאל, תלבש ימין ואחרי זה שמאל, כדי לקיים דברי חז"ל. עוד אומרים התוספות בשבת, נעליים שאין להם שרוכים. אומרים התוספות, צריך להקדים ללבוש את של ימין תחילה, זה פשוט. שם לא שייך את העניין של קשירה, שם יש רק לבוש. ולבוש אנחנו תמיד מקדימים את ימין לשמאל, מביא את זה הבית יוסף, כך גם פוסק הרמ"א ושאר האחרונים. אז היום יש מודה, אנשים באים לבית הכנסת עם נעלי בית, עם קרוקס, אצלהם תשעה באב כל השנה. אז זה גם כן, אדם שלובש נעלי בית, קודם כל ימין ולאחר מכן שמאל. החיי אדם, הוא מתייחס לגבי נעליים שיש להם רצועות. זאת אומרת, כמו שהיום יש סנדלים, סנדלים עם אבזם. הוא לא מדבר על סקוטש, בזמנו לא היה סקוטש. הוא מדבר רצועות, זה עם אבזם. זה מה שהיה פעם. אומר הרב, גם בזה צריך להקדים שמאל לימין. למה? כיוון שרצועה זה נחשב קשירה, וזה כמו רצועה של תפילים, לכן צריך להקדים שמאל לימין. כך כותב החיי אדם. עכשיו אני שואל אתכם מה הדין בסקוטש. לפי זה יצא, זה אותו דבר. גם בסקוטש צריך להקדים שמאל לימין. אין לבדל בין אם זה סגירה על ידי אבזם או סגירה של סקוט שעוברת בצורה של זכר ונקבה החיבור. זה שתיהם אותו דבר, שתיהם רצועות. אבל לפי חיי אדם יצא שצריך גם בזה להקדים שמאל לימין. מה קורה בריצ'ראץ'? יש מגפיים כאלו שנסגרות עם ריצ'ראץ'. גם צנחנים זה עם ריצ'ראץ'? לא, שמה זה עם... זה ריצ'ראץ'? אוקיי. מה עושים עם זה? בלבישה פשוט ימין ושמאל, אבל בריצ'ראץ', בקשירה, בסגירה, צריך להקדים שמאל לימין? למה? מה? זה קשירה? זה לא קשירה, זה סגירה. זה סגירה, זה לא קשירה. מה? אני יודע לנו מגפיים שזה, של המבוגרים, סוגרים את זה עם זה. צריך להקדים שמאל לימין או לא? בקשירה כתוב לקשור שמאל ואחרי זה ימין, זה קשירה? מה? זה לא, קשירה, הרי בשבת, כשאתה לוקח שרוכים ואתה קושר אותם, זה נקרא קשירה. ולכן יש נידון בסימן שני י"ז, איך קושרים נעליים בשבת, עניבה, בגבי קשר, ועתיד להתיר באותו יום, פלפולים שלמים להתיר את זה. אבל על שרוך, על זה, איך קוראים לו, על ריצ'ראץ', אין נידון בכלל באחרונים, גם לא באחרוני דורנו. פשוט שזה לא נקרא קשירה. זה נקרא קשירה? מה? לא, סקוטש זה רצועה שנסגרת. אבל פה זה לא רצועה, זה קשירה. אתה יכול לקרוא לו קשירה? זה סגירה. לא תוצאה, אני מסתכל על השם של הדבר. קשירה, מאיפה למדו את זה? קשירה של תפילין. שם זה נקרא קשר. פה אתה יכול לקרוא לו קשר, אתה יכול לדומה את זה לתפילין? מה הקשר בכלל? מה? סקוטש, אמרתי לך, סקוטש, זה דומה לחיי אדם. עוד שם אני יכול להבין את זה, זה רצועה שנסגרת. אבל פה מה? לא יודע. זה, בזה אני, קשה לי לומר שצריך להקדים שמאל לימין, בוא נגיד ככה, מי שמקל יש למה לסמוך. טוב. הלאה. יש מחלוקת באחרונים, הזמן שלנו קצר. לגבי שאר בגדים, אמרנו נעליים בקשירה מקדימים שמאל לימין. מה הדין שאר בגדים שיש בהם קשירה? זה מצוי אצל הנשים. יש חלק מהבגדים של הנשים שבשרבולים שלהם יש חוטים לקשירה, ליופי. האם גם שם צריך להקדים שמאל לימין או אצל החסידים למשל במכנסיים למטה, אז הם שם את הקצה של המכנס הם קושרים. האם גם בזה צריך להקדים שמאל לימין? מחלוקת באחרונים. והמסקנה היא, כותב הגאון רבנו זלמן, שגם בזה צריך להקדים שמאל לימין. מה שאמרו נעליים, נקטו את המציאות, כי בדרך כלל הקשירה אצל רוב האנשים זה בנעליים, אבל הוא הדין גם שאר בגדים, כמו שאמרנו מקודם, שזה מושג כללי שלמדנו מהתורה, שבכל ענייני קשירה צריך להקדים את שמאל לימין. לכן גם אם זה חולצה וגם אם זה מכנסיים או שאר כל הדברים, תמיד קושרים קודם כל שמאל, ולאחר מכן את הימין. האמת היא שזה יהיה נפקא מינה בין הטעמים.
לפי הטעם של הלבוש, שלמדנו את זה ממה שאברהם אבינו אמר, עם איכות והצרוך נעל, זה דווקא בנעל, אבל שאר הבגדים לא. ולכן המלבים הולך בדרך הזו ואומר שזה בשאר הבגדים לא שייך, וככה משנה ברורה פוסק. אבל אמרנו שהגאון רבנו זלמן חולק על זה, רוב האחרונים נקטו כמו הגאון רבנו זלמן, ולכן כדאי גם בשאר הבגדים להחמיר, להקדים קודם כל שמאל, ולאחר מכן ימין. רבי חנניה בן הקשה אומר.